שלום חברים וברוכים הבאים לסווטה טרו סופ. אני סווטה, מה שלומכם? היום נכין סבון לבנדר, שזה קלאסיקה מספר 4 בערוץ שלי. אין כמו סבון לבנדר, 98% מאוכלוסיית כדור הארץ מתים על הריח הזה. זה רלוונטי גם לגברים, גם לנשים, במיוחד שהסבון הוא נקי, לבן, בלי יותר מדי קשקושים וסיבוכים כאלה ואחרים. אשתף אתכם בהכנת הסבון. הכין אותו בתבנית אקרילית. זו תבנית שקיבלתי אותה מתנה מחברה שלי ציפי. ציפי, אם את כאן, תעשי לייק, תכתבי בתגובות מה שלומך. ובחיים לא עבדתי עם תבנית אקרילית. אשתף אתכם בתובנות שלי, במסקנות שלי. תחליטו אם זה מתאים לכם או לא, ואם יש לכם ניסיון בעבודה עם תבניות אקריליות, תכתבו בבקשה בתגובות. אשתף אתכם כמובן בתהליך ההכנה של הסבון, ובמתכון של הסבון בסוף הסרטון. אם מתוך כל הסרטון הזה רק חלק אחד הרלוונטי לכם, למשל חישוב משקל הסבון שנכנס בתבנית שאתם לא מכירים, אז תיכנסו מתחת לסרטון, איפה שהחץ למטה, אם אתם רואים בנייד את הסרטון, תלחצו שם, נפתח מין תא מידע, מה שנקרא. שם אפשר לראות הרבה מידע נוסף על מתכון, על הטכניקה, על החוויה, לינקים שימושיים, תזמון של סרטון. בו בלחיצה אחת אתם יכולים לקפוץ ישירות לחלק שמעניין אתכם בסרטון, לחלק שרלוונטי לכם. אז מספיק לדבר, בואו נכין סבון. אוקיי, אז זאת התבנית שאני קיבלתי. אני בחיים לא עבדתי עם תבנית אקרילית, אז מאוד סקרן אותי מה זה התבנית הזאת ואיך עובדים איתה. אם אתם רוצים לדעת איך לחשב משקל של סבון שנכנס לתבנית שאתם לא מכירים, יש לפחות 4 סוגים של שיטות, של גישות, איך אפשר לחשב את זה, תכתבו לי בתגובות, אני אוציא סרטון בנפרד, כי חבל לי סתם לעשות סרטון ארוך מדי. אז קודם כל אני מפרקת את התבנית, אני מורידה 7 ברגים, כן, עם הברגה, ואני מנקה את הפתחים האלה שנכנסים החלקים, כמו של פאזל כזה, אחד בתוך השני, ויש לי תחושה שתהיה לי בעיה להוציא את הסבון אחר כך מהתבנית, נראה לי נדבקת ממש, הדפנות האלה נדבקות לסבון ממש חזק. אז אני מחליטה לרפד את התחתית של התבנית בניילון נצמד. בקיצר, ההכנות סך הכל לקחו לי בערך רבע שעה של התבנית, ובהחלט זה מינוס בתבנית כזאת, כי זה הרבה עבודה, כי צריך אחר כך גם להבריג את הברגים חזרה. אלוהים שמור, אני רגילה לעבוד עם נייר הקפאה מקופל, שכל התהליך הזה לוקח בערך 20 שניות של ההכנסה של נייר לתוך התבנית, ושל קיפול של נייר שיכול לשרת אותי ל-15 סבונים אחר כך. בקיצר, הרבה עבודה. אז אם יש לכם איזושהי גישה אחרת, איזושהי שיטה אחרת, אז תכתבו בתגובות, כי אני ממש התייאשתי מכל ההרכבה הזאת ופירוק, וזה ממש הרבה עבודה. וזמן זה כסף, כמו שאתם יודעים, אז בהכנת הסבונים זה חשוב. בקיצר, פחות אהבתי את הקטע הזה של תבנית אקרילית. אוקיי, אני מתחילה לעבוד ולהכין את הסבון, אני שמה כפפות ואמצעי הגנה. לגבי בטיחות של עבודה עם סודה קאוסטית והכנת הסבונים, אתם יכולים לקרוא עליהם מתחת לסרטון, יש לי לינק לארגון סבונאים הישראלי, שהוציאו נייר בעמדה הזאת, ובבקשה תשמרו על עצמכם. אני שוקלת את השמנים הקשים, ממיסה אותם במיקרוגל, ומוסיפה עכשיו לתוכם חמת קקאו. אני לא רוצה לחמם את השמנים יותר מדי, ואני רוצה שחום של השמנים ימיס את החמה מעצמו. אז צריך לערבב, צריך סבלנות עם חמת קקאו, אבל מה לעשות? 44 מעלות צלסיוס, זה טמפרטורה שתספיק להמיס את החמה. בינתיים אני שמה את השמנים בצד ומתחילה לשקול את הפאזה המימית. כרגיל, אצלי זה חליטה, בתוספת של מלח וסוכר,
כמו שמופיע אצלי בסרטון של הכנת סבון שמן זית. לינק עליו מופיע בתא המידע של הסרטון הזה. אוקיי, אני שוקלת סודה קאוסטית בכלי נפרד מפאזה המימית שלי הקפואה, ומוסיפה את הסודה קאוסטית בכמה נגלות לתוך הקרח, שנמס מהחום שמשתחרר מהמסע של הסודה קאוסטית. זה חוסך לי זמן המתנה להתקררות של הפאזה, פשוט ככה. עכשיו אני בודקת אם כל החימה נמצא שם, חימת קקאו, לא צריך להיות חלקיקים ולא חלקים ולא גושים של החימה. ומוסיפה שמנים נוזליים. שמנים נוזליים הם בטמפרטורת החדר, הם יקררו לי את הטמפרטורה הכוללת של השמנים. שמן זית, ועכשיו אני מודדת שמן קיק, ושמה את השמנים בצד, כי מבחינתי 41 מעלות, זה בסדר גמור, מבחינת הפאזה השומנית. כהרגלי, אני מוסיפה סודיום לקטט, מלח טבעי, לפאזה המימית. עכשיו אני מקרינה את התערובת של שמנים האתריים שלי לסבון. כמובן, הרוב בתערובת יהיה לבנדר, בתוספת של גרניום, פצ'ולי ושמן ארז. זה נותן ארומה מאוזנת גם מבחינת הטונים הגבוהים וגם הנמוכים. חימר לבן, אני מוסיפה אותו ישירות לתוך השמנים האתריים, וגם שיבולת שועל קולואידית. חשוב מאוד לערבב שלא יהיה גושים. החימר והשיבולת שועל סופגים את הריח, ואז הסבון יהיה ריחני לטווח ארוך יותר. עכשיו אני מכינה טיטניום דיאוקסיד, אני רוצה להלבין מעט את הסבון שיהיה טיפה לבן יותר. שלי נמס במים, טיפה של מים, ממיסה לגמרי את הטיטניום. אוקיי, הגיע הזמן לאחד את הפאזות, פאזה המימית ופאזה השומנית. הטמפרטורות טיפה גבוהות מהרגיל, אבל זה בסדר כי אני מוזגת סבון בצבע אחד ואני לא מפחדת מתריס מהיר. אחרי שאני מאחדת את הפאזות, אני מגיעה עם הבלנדר לשלב של אימולסיה יציבה. מה זה אימולסיה יציבה? מופיע בסרטון עכשיו, בחלק העליון של הסרטון הזה. אוקיי, טיטניום דיאוקסיד ושמנים אתריים, אני מוסיפה אותם באימולסיה יציבה לתוך הסבון. מגיעה לאחידות של העיסה של הסבון עם פולסים קצרים של הבלנדר. אפשר לראות איך הטיטניום מתפזר בפנים, ומעבירה חלק קטן של סבון לתוך הכלי, איפה שהיו שמנים אתריים, בשביל לא לבזבז אף טיפה מהם. עכשיו אני מוזגת את הסבון לתוך התבנית, מזיגה מאוד נעימה, הבצק במרקם של בלילה של פנקייקים, הוא לא עבה והוא לא דק מדי, מה שנקרא טרייס בינוני. ועכשיו אני עושה עיצוב של החלק העליון של הסבון. הסבון פשוט, אבל צריך איזשהו טאץ', לקחת אותו לאיזשהו קטע מעניין יותר, שלא יהיה משעמם. מי אוהב סבונים בצבע אחד? טוב, אבל מלמעלה אני אפזר כמה דברים שעשו עניין. דבר ראשון זה פרחים מיובשים של יסמין. לינק לפרחים מיובשים יש לכם מתחת לסרטון. אני מאוד אוהבת את הפרחים האלה, הם לבנים וצהבבים ומוסיפים ממש עניין. אני מפזרת אותם ומטביעה מעט בבלילת הסבון בשביל שהם ידבקו. אם הם לא ידבקו הם פשוט ייפלו בזמן החיתוך של הסבון. עכשיו אני מפזרת לבנדר מיובש ומפזרת ככה מכל הלב, לא מתקמצנת. ושבבים של עלי כותרת של ורד בשביל לתת נקודות אדומות ולעשות אקסנט כזה מעניין על הסבון הלבן. אוקיי, עם אלכוהול 70% אני עוברת על הסבון. בעזרת האלכוהול אני מדבקה את הפרחים אל הסבון שלא ייפלו אחר כך בזמן החיתוך וזמן הייבוש. תראו איזה סבון מהמם יצא. אני מאוד אוהבת את השילוב של האוף ווייט עם לבן ועם אדום. הסבון לא ייכנס לתנור, אני פשוט מכסה אותו ומוציאה אחרי 24 שעות. אוקיי, בואו נראה איך אני מוציאה את הסבון מהתבנית המסובכת הזאת. אוקיי, מתחילים מזה שמורידים שבעת הברגים, שזה לוקח זמן ומאמץ. עכשיו הדילמה, איך אני מורידה
את הדפנות של התבנית, כי הן ממש דבוקות. ממש עם סבון רך, זה יכול לעקם אותו ולשבור אותו. הצדדים והחלק התחתון של הסבון, הכל דבוק ממש טוב עם אפס אוויר בין הסבון לתבנית. בקיצר, איכשהו אני מצליחה להוציא את הסבון בלי להרוס אותו. עכשיו הקטע הנעים יותר, עכשיו אני אחתוך את הסבון, ולמרות שהוא ממש לבן מבפנים, מאוד מסקרן אותי לראות איך הוא יצא. כן, לבן סולידי, מאופק, משחרר ריח אדיר לתוך הסביבה. השילוב של גרניום ולבנדר מקפיץ את הפרחוניות של הסבון. אני בעונג רב מורידה את הפינות שלו בשביל לתת לסבון מראה מטופח יותר. ואני שמה לב שבתחתית של הסבון, איפה שהיה ניילון הנצמד, יש חלקים שחסר בו שם סבון, כן? כי הניילון פשוט התקפל שם. תנסו לראות ממש פסים כאלה, פחות יפה בעיניי. כמה תמונות של החתיך הלבן, סבון לבנדר, קלאסי, בגרסה קצת משונה שלי. עכשיו, מתכון של הסבון. כמובן, אני מביאה את המתכון לתבנית של 2.5 קילו של סבון. אם אתם רוצים להמיר אותה לתבנית שלכם, אני ציינתי פה אחוזים בשמנים וסופרפאט בסודה קאוסטית. אז תודה רבה לצפייה, ניפגש בסרטונים הבאים.